שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לדבר על נושא מאוד רלוונטי, בעיקר לפיליפיניות בעצם שנמצאות פה בארץ. יש פה ציבור גדול של פיליפיניות והרבה ישראלים מתאהבים בפיליפיניות הללו, והרבה ישראלים רוקמים עם הפיליפיניות הללו קשר רומנטי. קשר רומנטי ביחסי גומלין שהם בהסכמה כמובן מלאה בין הישראלים לפיליפינית. אבל בפיליפינים קיימת בעיה מאוד ייחודית, והבעיה הזאת מקורה בדת הנוצרית הקתולית. כי בפיליפינים 80% מהתושבים הם בעצם נוצרים קתולים, ולדת הקתולית יש השפעה רבה. ובדיוק כמו שלדת היהודית יש השפעה רבה פה בארץ, כל מה שקשור לנישואים וגירושים, ויש בישראל נשים עגונות ויש מסורבי גט, אז אם תלכו לדת הקתולית המצב הרבה יותר גרוע, כי בעצם בדת הקתולית יש איסור מוחלט כמעט על גירושים, והרבה מהנשים הפיליפיניות שמגיעות לכאן, על אף שהן מגיעות לכאן בגפן, בעצם רובן נשואות, רשומות כנשואות בפיליפינים. והנישואים הללו הם בעייתיים מאוד במובן של פתיחת תיק חיים משותפים כאן בארץ. כי הרבה פעמים אישה פיליפינית נמצאת כאן, רשומה כנשואה על הנייר, עם גבר שאין לה קשר איתו כבר, שהיא לא ראתה אותו שנים רבות, ושהוא בכלל חי עם אישה אחרת עכשיו בפיליפינים, והיא עדיין נשואה לו על הנייר. ואחד התנאים לפתוח פה בארץ תיק חיים משותפים, הוא בעצם להציג מסמך שמוכיח רווקות. אבל אותה אישה פיליפינית לא יכולה להציג מסמך כזה, כי רשומה כנשואה. ומשרד הפנים בצדק מוחלט, לא יפתח פה תיק חיים משותפים לאישה שרשומה כנשואה. הוא מבקש באופן לגיטימי אישור על רווקות, כי יש חוק שמונע ואוסר על נישואים בעצם לשני בני אדם באותו זמן. זאת עבירה פלילית אפילו כאן בארץ. אז משרד הפנים אפילו לא יכול לאפשר נישואים מעוד בן אדם. גם טכנית אי אפשר להתחתן עם עוד בן אדם. אפשר לפתוח תיק חיים משותפים ולהתווכח באמת כאן על הנושא הזה, אבל גם אז משרד הפנים ידרוש באופן לגיטימי לפחות להראות שהאישה נמצאת בתהליכים של גירושים. אז המשרד שלנו בעצם מספק שירותים בכל הנוגע להתרת נישואים בפיליפינים. זה לא קל, כי הכנסייה הקתולית מאוד מאוד קשה בנושא הזה, ולכן החוקים בפיליפינים קשים מאוד, ולא קל להתגרש ולא קל להתיר נישואים בפיליפינים, אבל זה אפשרי, והמשרד שלנו עזר לזוגות רבים מאוד להתיר את הנישואים של האישה הפיליפינית בפיליפינים, ואז לאפשר פתיחת תיק חיים משותפים כאן בארץ. אם יש לכם שאלות בנושא הזה או הבהרות, אתם מוזמנים לפנות אלינו ואנחנו נשמח לעזור לכם ולענות לכם על כל שאלה. תודה רבה על זמנכם.